שלום וברוכים הבאים לסרטון השני של הפרק של בנאל, השורת בנאל. כאן איתכם דימי. אני קצת עייף כי עכשיו 5 בבוקר והלכתי לישון ממש בדרך אחד. גם איתי עכשיו. אני רוצה שתגיבו על השרת הזה ועל כל מיני דברים שאני שואל. טוב, בסדר. ואם אתם רוצים אתם יכולים גם לשאול שאלות בתגובות. בשרת הזה יש פלאגין, טוב, אני מתחיל. עכשיו, בשרת הזה יש פלאגין שאפשר לשים שלט. ואז, תראו. יש פלאגין שאפשר לשים שלט, כמו שראיתם. על כל אחד מה Warp Mine, לפי דעתי הראיתי בפרק קודם. Warp PvP2 לא ניסיתי ואני לא מתכוון לנסות כרגע. אתה רוצה לאבד את הדברים שלי? דברים די טובים. מה זה אומר? PvP בום. כמו שראיתי בפרק הקודם, יש פה וואו פלאגין, יש לי אותו בשרת שלי. אני מסתכל על כל הוואו ריוילד ב-U-I-L-D. בדרך כלל, לפעמים, אפשר להרוס הכל, כאילו, תמיד בהתחלה קרוב לספאון שמשתגרים, אז אי אפשר להרוס כלום. אבל לפעמים, כן, ו... זה לא טוב כי הרבה פעמים יש גם PvP למי שלא רוצה. ויש פה גם פלאגין של שתכניס מה שאתה רוצה לתיבה ואז אתה רושם את השם שלו, אתה רושם את השם של עצמך, את המספר של מה שאתה מוכר, כמה זה עולה, ואז אתה רושם את השם של זה. אתם אומרים בשבילכם אני אקנה אחד. הנה בוא נראה מה יש פה. פשוט דבוכים. או, כשרשום לכם את זה, תדעו שהתיבה אין בה כבר כלום. כי כולם לקחו ממנה את הכל. וגם אתם יכולים לעשות תיבה כזאת. אז...
שם. בסוף אני אתן את הכתובת. אוקיי. תגידו לי בתגובות אם אתם מודים שאני צלף. איזה קולות? אני שומע את הקולות האלה של האנדרמן. שנייה, אני יוצא. חזרתי. עכשיו אני יוצא מהפריבילד. וורפ. עכשיו יש עוד פעם וורפ. ספאון. בוור ספאון. מה? בלתי אפשרי להחזיק את מה שיש לו ביד. כאילו זה כנראה אדמין, בגלל זה יש לו אותו ביד, את הדבר הזה ביד. גם לי יש דברים שבלתי אפשרי, כמו ביצים של כל מיני מפלצות ו... טרנטים של שיגור מפלצות שהאדמינים נתנו לי, כי האדמינים אלה שיצרו את השרת, או יש גם כאלה שהם סלש וורפ VIP. לא, VP. הנה יש וורפ VIP, כי עולה לכם, יש בשרת הזה פלאגין של כסף, אם אני לא זוכר מה אמרתי בפרק הקודם. ואם אתם מגיעים למיליון אתם יכולים להיות VIP, ואז אתם יכולים לעוף, לקח כל מה שאתם רוצים מקריאיטיב. את זה אני איתן לא בטוח, אבל תיכנסו ותשאלו. אוי. וואי. מה זה? איפה זה? וואו, לבא שהיה לי בית כזה, יש לי בית יותר טוב. סתם. מה זה בכלל אפשרי לקשף את זה? לא ידעתי.
הזאת. וואו, וואו. הבן אדם משקיע. יאמן. ממש. כל דבר, כאילו, מה? מה זה אמור להיות? וואו. וואו, אבל תקלטו, זה בית של מישהו. פעם אני גם עשיתי שערים. שכחתי להגיד, יש פה פלאגין של גם סט הום, אבל יש פה גם עוד פלאגין של הפלאגין של קריאייטיב משהו, אני לא זוכר מה השם שלו, אבל פלאגין של שערים קיצר. בואו אני אראה לכם איך אני יכול לעשות אפילו את השער הזה. ככה אני עשיתי פה סט הום, שאני אוכל להשתגר לבית. ואם אתם מכירים את הפלאגין של הבתים, אתם יכולים לעשות PH, אבל במקרה שלי, טים אקסטרים, שזה השחקן המקורי שלי, הנה הוא, שלום, תגיד שלום, טים אקסטרים. איזה סכין, אני אוהב בסכין הזה. אז הוא השחקן המקורי שלי. אז היה לי עוד שחקנים לא מקוריים שהייתי פרוץ לפני איזה חודש, כי לפני בערך איזה חודש יש לי את המיינקראפט המקורי. ו... אז לא קניתי את ה... כנראה שלא הראיתי לכם את זה. או שהראיתי. זה מגיע עד השמיים. ילדים, נוערים, כל מי שמשחק מיינקראפט, קיצר, רק שתדעו, או שאני מאמין, אם אתם טובים במיינקראפט, אתם תדעו את זה. ידעתם ש... הגשם יוצר לאגים, אתה שיש גשם, יש ממש הרבה מאוד לאגים. הם לא רוצים להירשם הרבה תגובות. רגע, אמרתי שאכין שער. אני רק צריך למצוא שעון. תדעו לכם ששעון, ככה יוצרים, טינטיו, ראיתם? ביום שאני אעזוב את השרת הזה, שזה לא יקרה, אני אף פעם לא אעזוב את זה, רק שתדעו. טוב, זה יקרה אי פעם שאני אהיה בגיל 25, סתם. ואז אני אמלא את כל זה, וטיונטי ועושה כבום בום, אפילו שלא יקרה כלום, לא נורא, בשביל הקטע. אם אתם באמת נכנסים לשרת הזה, אז בחיית, קחו את הסקייפ שלי כדי ש... כדי שאני אוכל לדבר איתכם, לעזור לכם. טוב, אז עכשיו נגמר הפרק, אבל לפני שאני הולך, אני אתן לכם גם את הסקייפ שלי, וגם את הכתובת של השרת. אז יאללה פאוז. שלום, המשכנו. אז זה... R B N L, ככה אני קורא לזה. קבלו את הכתובת, היא תהיה רשומה גם למטה בתיאור ובשם כמובן של הזה. אז אוקיי, עכשיו נעבור לשם סקייפ שלי. זה השם של הסקייפ שלי, שוב פעם, קבלו ותעשו סאבסקרייב, בסדר? טוב, אז יאללה ביי.